הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. רמלה קהל קדוש, ערב טוב, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור היום הוא ככה נסגר ממש בין רגע, ובאמת באמת גם בשעה כזו מוקדמת, היום בעזרת השם אנחנו נכנסים, היום אנחנו חוגגים, מתחילים, סעודת ערב ראש חודש, אנחנו ממש ברגעים של רגע לפני, ממש, ראש חודש אדר ב', שזה שנה מעוברת, שנה שאנחנו חוגגים בה חודשיים את החודש הזה שמרבין בו בשמחה. אני רוצה להגיד לכם שאני חזרתי עכשיו משמחה מאוד מאוד גדולה. אחת השמחות הגדולות שאני הייתי בהן, והן היו צנועות, היא הייתה שמחה קטנה, אבל היא הייתה מלאה בכזו שמחה אמיתית. יש לי חבר טוב שאני תמיד מספר עליו בשיעורים, אלי יוחנה. יש לנו חברים כבר כמעט 20 שנה, חברים בנפש, בלב, בנשמה, איש שאני מאוד אוהב אותו. יש לו אחיין אושרי שתשע שנים חיכה לילד, תשע שנים חיכה לבן. יש להם בת משותפת, לא ולאשתו, והוא חיכה גם לבן, אבל כל פעם שהתעברה נפל, עשו כל מיני דברים ולא עזר. ושנים על גבי שנים רבי אופיר מחכים לילד שלא הגיע, ועד שכבר הגיע בדרך נס הרופא אומר להם השק ריק. היא כותבת מכתב לרבי מלובביץ' והיא רואה פתאום ניסים. יום ראשון בדיקה חוזרת, בבדיקה מראים לה שהכל תקין, וברוך השם מיכאל יוסף שמו בישראל, זה הקטן גדול יהיה, נולד והיום מוכנס לבריתו של אברהם אבינו. הייתה שם לבריאות, הייתה שם התרגשות גדולה, ואתה רואה עם ישראל עם כל זה שהוא נראה רחוק או רחוק, הוא מאוד קרוב, הוא מאוד מתקרב. אני ככה באתי אחרי שישבנו אני ואלי שהיה בשולחן ודיברנו, אז הוא הלך רגע לשולחן של הקבוצה של המאמן החדש והשחקנים והמנהלים, ובאתי להגיד שלום, אז קם אליי יוסי אבוקסיס, המאמן החדש של ביתר, ואומר לי, תראה, שלח לי פלקט שלך שיש מחר שיעור בשכונת תקווה, מזמין של השיעור שלך. אמרתי לו, נו, מחר תהיה. הוא אומר, הלוואי, הוא אומר לי, הלוואי. ואני אומר לו, בסדר, מה? וגם זה יגיע. עם ישראל, כמה שנראה רחוק, הוא אף פעם לא רחוק, הוא תמיד קרוב. ואתה מגלה את זה באיזה שעה, שעה קשה. כך אומרת הגמרא, בשעת צער של האדם, בשעת הצער של האדם, ובשעה שאדם מרגיש במקום הכי ירוד, שם ממעמקים ככתוב קראתיך השם. מתי אדם מרגיש שהוא רוצה את הקדוש ברוך הוא? מתי אדם הוא הכי קרוב לקדוש ברוך הוא? נתן אהוב שלי, מתי זה קורה? מתי שהקדוש ברוך הוא שם אותו במקום הכי נמוך. אני שומע היום את הברכה של האמא אגר, שהיא אומרת, תאמינו,
אני מהמקום הכי נמוך האמנתי, ומהמקום הכי נמוך השם שמע אותי, וקראתי שמיים, ושהרופאה אמרה לי שהשק לא ריק, אני צרחתי, כל הבית חולים שמע את הצרחה שלי. אומר השם, הצרחה הזאת אותה רציתי. הגמרא אומרת, בסנהדרין, מביאה גמרא, שדווקא את הצרחה הזאת שצרחנו להשם, כך אומר המסילת ישרים, יכול אדם לחיות כל ימי חייו. מביא את זה רבי נחמן כותב מוהר"ן. כל ימי חייו, לעבור פה 120 שנה. לא יהיה שווה לו, לא יהיה משתווה לו, לא שווה לו, אם לא זכה לאותה צרחה ממעמקים קראתיך השם. לאנשים זה נראה עוד פסוק בתהילים. זה לא עוד פסוק. ממעמקים קראתיך השם. מפה אתה לומד, אומר מדרש, תהילים, ותהילים, יש מדרש הגדול שמביא, למה דווקא ממעמקים קראתיך השם? אומר, רוב בני אדם בעולם כשהשם שם אותם גבוה, אז הם בוטים. וישמן, ישורון, ויבט. רוב האנשים שהקדוש ברוך הוא השפיע עליהם והביא עליהם הרבה שפע, הם ממש החזירו לו הפוך מהשפע, וזה אותיות שפע, זה פשע, הם פשעו לו את פשעה, את פשעיכם. שואל הנביא, למה לכם? למה אתם עושים את זה? אומר הקדוש ברוך הוא, איך אני בוחן את האדם? כשאני מגדיל אותו ומעלה אותו, אני רוצה לראות למי הוא מודה, את מי הוא זוכר, האם הוא שכח? והם אני כל כך התחזקתי שראיתי את האמא בוכה, היא לא הפסיקה לבכות. הילד היום נכנס לברית של אברהם אבינו בדיוק 11 שנה מיום פטירת האמא שלה. והגר אוחנה שהקדוש ברוך הוא יברך אותה ואת אושרי, שיגדלו את הילד ואת הילדה שלהם שיש להם, יגדלו אותם בנחת, באושר וססון ועיקר, אמן ואמן. קהל קדוש, זה גם נושא השיעור שלנו היום. ממעמקים קראתיך השם. באמת, יש שאלה בגמרא הקדושה, יש שאלה ששואלים רבותינו, לא הבנתי למה הקדוש ברוך הוא בירך את הנחש. הרי כתוב, כללה אשר קילל השם את אדם חווה ונחש, זו הכללה אשר תלווה אותם עד לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. במיוחד עם מה שקורה ברוסיה ואוקראינה, אני רוצה להגיד לכם, הלילה ניהלתי כמה שיחות, אבל שתי שיחות עיקריות, אחד עם רבי אליהו ועם עוד בחור בשם זכריה, שפשוט אחד מהם הצליח להגיע לארץ ישראל, נחת בבוקר, ואחד מהם ברח ללטביה, ופשוט ברח, אסף את מה שאסף מהבית וברח. הם נקלעו למצב שבתוך קייב עיר הבירה, הפצצות, הפגזות, שהתקשורת כביכול לא מראה את הכל, אבל הוא אומר לי, זוועות, 16 שעות נסיעה, עם ניסים בדרך, כדורים, יורים, אומר לי, מלחמת אחים. והמלחמה הזאת, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא נביאים, אנחנו גם לא בבות וחרטטנים, או כאלה שסוגרים עיניים, עומדים ומנבים. אני לא נביא ולא בן נביא, אבל אני אמרתי בתחילת הסבב, כבר שבוע שעבר בחצור גלית, שבאמת לא רק סבב לחימה, גם סבב שיעורים מדהים בזמן הלחימה הזאת שאנחנו מעבירים, אני אמרתי שזה הולך ונראה גרוע מאוד. ותבינו, להיכנס לתוך מדינה, תבינו, מדינת ישראל זה כמו עיר באוקראינה. רוסיה נכנסה למדינות על מדינות, ערים על ערים, שטחים על שטחים, כובשת אותם, כותלת אותם, מאבדת חיילים, אומרים שיש עשרות אלפי הרוגים ואף אחד בינתיים לא מדבר, והעולם שותק, רבי אופיר. בדיוק מה שהיה לפני 80-70 שנה. העולם שתק כשהייתה שואה, והעולם גם עכשיו שותק. אומר שלמה, אומר פשיטה, מה שהיה הוא שיהיה, ואין חדש תחת השמש. העולם לא לומד מטעויות קודמות, אבל אצל הקדוש ברוך הוא לטעויות יש גם, איך אומר הקדוש ברוך הוא? שעתי, יש את השעה שלי, זה השעה, די, את זה כבר אי אפשר לעבור. במקווה יש כמות של מים, אם תשפוך עליה כמה שיותר וכמה שיותר וכמה שהרבה, היא יכולה רק להרזיק רק את הכמות שיש את הבור. אומר הקדוש ברוך הוא, גם לי יש כמות שאני יכול לסבול. נכון, אני אל מלך רחום וחנון, אבל אני ערך אפיים ורב חסד והכל, אבל אני גם יש לי חרון אף, אני גם מגיע למצב של די, עד לכאן. הגיעו מים עד נפש.
ואני רוצה להגיד לכם שאני בטוח במאה אחוז. הייתה לי ככה שיחה עם אלי יוחנה עכשיו, שעה שלמה. סיפרתי לאחי היקר, רבי אופיר פה. אני מספר לו, והוא אומר לי כמה זה אני צודק. והוא מספר לי, ואני מזועזע עוד יותר, שהגענו לתכלית של התכלית של הקרקע. והוא אמר לי, אני לא מכיר אחד שכבר לא צועק. אני לא מכיר אחד שלא זועק. אני לא מכיר אחד שלא נהנק מאיזה כאב. זה כואב כי כפיות טובה כלפיו. זה כואב כי הילדים שלו גמרו אותו. זה כואב בבית שלו עם אשתו. זה כואב כי הילדים שלו... הוא אומר, אני לא מכיר אחד שלא זועק. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תראה עולם שלם זועק, אם תראה את כולם נמצאים במעמקים, אומר, למה נמצאים במעמקים? רק מסיבה אחת. בשביל קראתיך השם. אנחנו היום נמצאים בתקופה של ממעמקים, קראתיך השם. הקדוש ברוך הוא, הרי למה קרא לישמעאלים ישמעאלים? מלשון ישמע אל. את מי ישמע? זעקותם של ישראל. אני אביא עליכם אנשים שיגרמו לכם לצעוק אליי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני הבאתי את כל האימהות שיצעקו אליי, לכן עשיתי אותם עקרות. אני הבאתי את האבות שיצעקו אליי, כדי שיגיעו ליום אחד שהם יקראו אבות. אין אחד שיגיע לגדולות ולא צעק צעקות. דור שבא בו משיח, אומרת הגמרא, סותם הם תצנדרין, והבאתי את הגמרות האלה לאחרונה. אומרת הגמרא, דור שבא בו משיח. זה דור של האנשים צועקים. ואנחנו יודעים בחתימה של עלינו לשבח. אנחנו קוראים את זה, ולא תמיד השכלנו ואולי הבנו. והם מתפללים אל הל לא יושיע. אז סימן שהם מתפללים. סימן שגם הגויים מתפללים. והם לא מתפללים למישהו זר, אל הל. אל האל, אבל זה אל שכבר לא ירשיע. מתי? בחתימה של התפילה, בחתימה של העולם, בסוף, בעלינו לשבח. והם מתפללים אל אלו ירשיע. יבוא יום שהם יצעקו אליי ואני כבר לא אשמע אותם. כי את צעקתכם שמעתי, גם אם לא עניתי, אני עתיד בסוף לענות לכם. ועכשיו עם ישראל, אם יצעק אליי, את עמי אני יושיע. עכשיו אני מחכה שאתם תצעקו אליי. עכשיו אני מחכה שתקבלו עול מלכות שמיים. שתשתנו, שתשנו. כמו שאומרת הגמרא בראש שנה. שינוי מעשה. שינוי מעשה זה תשובה. שנה את ההתנהגות שלך. שנה את הצורת דיבור שלך. שנה את הצורת חיים שלך. שנה את הצורת מחשבה שלך. שנה, זעק אליי. יש פה אחד שלא צועק. יש פה אחד שלא כואב לו, יש פה אחד שלא רואה חבר נהנק מכאבים. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הזמן שאני רוצה אתכם, לשמוע את הקול שלכם. על זה אומר המדרש, ממעמקים קראתיך השם. הקדוש ברוך הוא יביא את העם, את העולם למעמקים, לתהומות, לאיחסה, שבאיחסה, שבאחי איחסה. שבהכי יחסה, שבמוסר ערכים, דרך ארץ, כלכלי, נפשי, פיזי. עוד לא היה דור כזה שמכור לכדורי הרגעה כמו הדור שלנו. עוד לא היה דור כזה שמכור לפסיכולוגים, פסיכיאטרים. עוד לא היה דור כזה שמכור שנהיינו פסיכופטים. עוד לא היה דור כזה. שאם חבר טוב לו, רע לי. ואם חבר רע לו, טוב לי. ואם חבר שמח, אני עצוב. ואם עצוב לו, אני שמח. ועל הרע אני אומר טוב. ועל הטוב אני אומר רע. ועל החושך אני אומר אור. ועל האור אני אומר חושך. על הקדוש אני אומר תמה. ועל התמה אני אומר קדוש. עוד לא היה דור כזה. אומר הקדוש ברוך הוא, ואם ראית דור תהפוכות המה שהכל הפוך בם. הכל הפוך אצלהם. הם, סימן שהם מה לא ידעו? הם לא ידעו דרכי, הם לא יודעים את הדרכים שלי. הם איבדו את הדרך שלי. רוסיה, אוקראינה, זה פתיח, פרומו. אני אמרתי לפני 6 שנים, אם מישהו חושב שהשואה הייתה הדבר הזוועתי הכי הרבה שהוא ראה,
הוא עוד לא ראה כלום. כי כבר הבטיחו רבותינו מלחמת גוג ומגוג. היא תהיה מלחמה של שתי שלישים מחק מן העולם. מלחמה של בין 7 ל-12 דקות, שאלה את איזה גאונים שואלים בתורה. מתי זה יבוא? זה יבוא רק בזמן שישמע אל צעקותם. שאנחנו נצעק, אנחנו נזעק. היום יש פה יהודי, תראו לי גבר אחד, וכולם פה חושבים שהם גברים. אבל תראו לי גבר אחד שהיום נכנס לירושלים, נכנס לתוך יהודה ושומרון, נכנס לתוך קברי צדיקים, והוא לא צריך ליווי משטרתי או של איזה חייל צדיק קדוש, השם ישלח אותו, הביתה לשלום להוריו, בשלום. השם ישמור את כל חיילינו הקדושים. הקדוש ברוך הוא יחזיר אותם לביתם לשלום, אמן. יש פה אחד ש... לא חי בפחד. אנשים פה נוסעים לעבודה בבוקר, לא חוזרים. אנשים פה הולכים לישון בלילה, בבוקר לא מתעוררים. אני בנתיבות הייתי שלשום. שלשום, אתמול, אני כבר לא זוכר. אתמול זה היה נתיבות. אתמול. 4 אחים. אמא ישבה מצד ימין, בכתה את החיים. אבא בריא לחלוטין, הלך לישון בלילה, לא התעורר, בן 50 ומשהו. בתל אביב, מתי הייתי? השיעור הזה עכשיו, ב9 היום, אחד השיעורים הכי כואבים שדרשתי בחיים שלי. תל אביב, בחור צעיר, מתוק, בן 49-50. הלך לישון בלילה, לא קם בבוקר. אנשים יוצאים לעבודה, הם לא יודעים אם אני חוזר, לא חוזר. אנשים הולכים לישון, לא יודעים אם אני אקום, לא אקום. אנשים היום הולכים, עושים, אני יודע, אקסטרים. לא בטוח שישארו אחרי זה בחיים. אנשים אומרים, אתה לא יודע מה יהיה עוד שנייה. ואומרת הגמרא את הזעקה אשר לא נשמעת של אותו אדם שנדם קולו, מי זה? אותו אדם שנפטר. עליו נשמעים צעקות רבים. אם חס ושלום נפטר לך קרוב, הוא נפטר, הוא כבר לא זועק. אבל על כל נדם קולו אחד, יש קולות רבים. יודעים כמה ילדים יתומים? כמה הורים שקלו ילדים? כמה אנשים בבית עכשיו יושבים, לא בא להם לחיות את החיים? אם הגענו לדור כזה שאתה שומע שכולו ורובו וכמעט ככולו צרות, זה דור שעליו נאמר ממעמקים קראתיך השם. זה דור אשר לא ידע את דרך השם. וזה הדור שאליו הגענו. היום אתה שומע זעקה, ופה זה השיעור שלנו. אומרת הגמרא, מי ינצל בביאתו של משיח? ומי יעלה להר קודשו? ומי ישכון בבית קודשו של השם? מי יהיה זה שיזכה לראות בנועם השם? לחזות בהיכלו? אומרת, אשר אלה שזעקו לקדוש ברוך הוא והודו לשם יתברך והיו מודים והיו זועקים והיו מדברים והיו מבקשים ואת תשובתם משמיה דורשים. יש כאלה שצועקים, הפסדתי, בא למות. יש כאלה שצועקים, אבא, אני רוצה שתחזיר אותי בתשובה אליך, אני יודע שזה הסוף, אבא. מתחנן אליך, תקבל אותי אליך, אבא. אומר, יש שתי צעקות בעולם. צעקה של ממעמקים שאדם נמצא ויודע שהן אל. אין אל אשר אותו יושיע. ויש את אלה שתמיד מרגישים למטה, רבי אופיר. ורוצים את זעקת, רוצים את השם וזועקים. כל יהודי פה שרוצה להיות יהודי כשר, תמיד צריך להבין, לחשוב, להרגיש, לדעת, אני למטה. ואיפה אני למטה? רוחנית. אבא, אני רוצה שתחזיר אותי. אבא, אני רוצה שתחזק אותי. אבא, אני רוצה שתרפא אותי. תרפא לי, לא, תרפא לי את החולאים שלי. אבא, תקדש אותי. אבא, תתאר אותי. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שזעק אליי ככה, אותו אני אקדש, אותו אני אשיר. הם נקראים קדושים תהיו, אתם קדושים. אבל רוב העולם היום מה צועק? תראה, אבא, היא רוצה את זה ולא, אין לי מספיק, אני חזר לי 200. מה, ככה אתה עושה לי? תראה, זה שם, זה. כמה כולם צועקים. תראה מה אומר הרב הקדוש, הרב עובדיה ברטנור. אומר, ואת אשר היו זועקים לקדושה בריחו. מי שהיה זועק לקדוש ברוך הוא, והיה אומר לו תודה, והיה מבקש קדושה וטהרה.
מסתם אומר ודאי, שלא היה צריך לזעוק לו לאחר שנפל. אתה יודע מי האנשים שבסוף צועקים? אלה שלא היו מודים על הטובה שהם קיבלו מאלוקים. יש לך טובה? תגיד תודה. יש לך חבר טוב? תגיד תודה. יש לך אח טוב? תגיד תודה. יש לך אישה טובה? תגיד תודה. יש לך בעל טוב? תאריכי אותו. אם לא תאריכי, תאבדי אותו. אחר כך תבכי כל החיים שאיבדת אותו. כי לצערי, רק כשמאבדים מאריכים. רק כשהיה לך משהו טוב ביד ולא הרחת אותו, אחרי שהולך ממך, אתה יושב בוכה בחדרי חדרים. יש לך בריאות, תגיד תודה. אתה רואה בעיניים, תגיד תודה. אלי אמר לי, היום הכי קשה בחיים שלי. זו הייתה אותה שבת שהייתי עוד חילוני. הגעתי אליו בבוקר. אומר, 24 שעות הכי ארורים שהיו לי. יש לו בן, תום, מנשואים ראשונים, שקיבל דקירות באיזה ערב שבת. דקרו אותו בכל המקומות בגוף, והיה וריד אחד, איזה עורק ראשי, איזה וריד, באזור הזה, שמשם הוא איבד מלא דם. הפרמדיק אומר, לא הייתי צריך, עכשיו הוא סיפר לי את זה, עכשיו הוא חידש לי, אז אני באותה שבת, עוד הייתי נוסע בשבת, אז אני זוכר, עצרתי, תדלקתי בתחנת דלק פז בבני ברק, ונסעתי לאסף הרופא. הגעתי לשם, הוא היה חיוור, זה היה לפני 14 שנה. ועכשיו אומר לי, רון, אני חייב להגיד לך משהו. אומר, אני לא יודע אם סיפרתי לך, אבל הפרמדיק שהציל את הילד שלי, אמר לי שבאותה שבת היה צריך לנסוע הביתה, לקידוש. אמר, הוא אומר, שמעתי קריאה, אמרתי, אני כבר ליד הבית, מה קריאה עכשיו, אני עושה 4 דקות, מה אני חושב, אני עוד את השנייה ליד הבית. אומר, לא יודע למה, היה לי בלב, מה אני אחכה שמישהו יגיע, נסעתי. אומר, אם אני לא מגיע, אלי, חצי דקה עוברת, והוא היה מאבד עוד 2 מנות דם, הילד שלך גמור. שאלתי ישר, אלי, אמרתי לו, באותה רגעים, למי צעקת? הוא אומר, לברוך השם. נתן, אתה יודע מה הבעיה שלנו? נתן המזמין, אתה יודע מה הבעיה שלנו? שאנחנו צועקים להשם רק כשרע לנו. רק כשהם מקבלים מכה, פצצה, כפה, ויודעים באותו זמן אין מי שיקים אותנו. אין מי שיעזור לנו. יש אל אחד שירשיע. זה הקדוש ברוך הוא. יש לך עכשיו הזדמנות. אתה בחור צעיר. את למעלה שיושבת, ברוך השם, אתם בן פרד יוסף שם, מלא בנות, נשים, אמהות, ילדות, צדיקות. את בריאה? תגיד תודה. יש לך שם טוב? תשמרי עליו. היום בשנייה אחת אפשר לטמא את עצמך, אפשר לשגע את עצמך, אפשר להפיל את עצמך. טעות אחת קטנה. הכל נגמר. יש לכם הורים טובים? תגידו תודה. לכו תצעקו להשם, אבא, תודה על הפרנסה שיש לי. אתם יודעים כמה אנשים לא מתפרנסים היום, כמה צועקים היום, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אבא, תעשה איתי נס, לא יודע איך לגמור את החודש, לא יודע איך לגמור את היום. אתם יודעים כמה ילדים עניים יש? מישהו יכול לבוא לקום להגיד לי שהוא לא שמע על מישהו עם צרות, הוא בבית שלו אין לו צרות? מה זה גוג ומגוג? גוג ומגוג זה מלחמה בתוך הבית של האדם, זה הגמרא אומרת. גוג ומגוג, אין גוג ומגוג, אלא מלחמת בביתו של האדם, מלחמה ביתו של האדם, שיש בו מלחמה, הילדים עושים לו בעיות, האישה, הבעל, הכל בתוך הבית מתפוצץ. ויש היום בית שלא מתפוצץ בו משהו? יש פה בית שאין בו מלחמה היום? כל הסימנים שיש בגמרא כאן, כל הסימנים שיש ראשונים, אחרונים, תורה, נביאים, כתובים, חז"ל, תנאים, אמוראים, הכל כאן. 3 באים בהסך דעת, אחד מהם זה משיח. אמרתי את זה בכל השיעורים שלי. כל אוקראינה הייתה בטוחה שאין מצב שפוטין ייכנס. זה תרגיל ואתם סתם מלחיצים בתקשורת. לא, אנחנו לא מלחיצים. הוא מתכוון להיכנס. שטויות, הוא לא ייכנס. אני, איך אמר שם מישהו? רוסיה ואוקראינה זה ברית אחים. עם כל הכעסים, אנחנו עדיין, יש לנו אותה אמונה, אותם כנסיות, אותו אלוקים. אף אחד לא האמין שפוטין ייכנס. וגם כשהוא התחיל להיכנס, אמרו, טוב, הוא עושה פרובוקציות, הוא רוצה להשיג כמה מטרות, הוא יצא. פוטין לא יוצא, ופוטין לא מתכוון לצאת. יהודים ברחו, אמרו להם, חודש שלם תצאו. יש כאלה שלא הספיקו לברוח, לא יצאו,
ספק אם יצאו. וספק אם יצאו בחיים, אם יישארו. מישהו האמין שזה יקרה? עם מלמוד מלחמות? עולם למוד שעות? מישהו האמין שזה יקרה? מישהו האמין שהאח פוטין ייכנס לשכנה של אוקראינה וכל חייל בדרך יקבל כדור בראש, בניינים מקבלים טילים בלי חל ושרק תח תוך? מישהו האמין שדבר כזה יכול לקרות? חוץ מהתורה כמובן שהאמינה וכתבה. מישהו האמין? כולם באוקראינה היו בטוחים, הלכו, קנו שופינגים. היום עומדים שם 800 איש לכספומט, ואין גריבנה אחת להוציא. סופרים ריקים מאוכל. רחובות נראות כמו סרט אימה, כמו המשחק הזה שנקרא, איך זה נקרא, וור, משהו, רד אלרט. תמונות שהיו ממוחשבות בעריכה, בפוטושופ, נהיו מציאותיות. מישהו האמין? מישהו פעם ישב והאמין שזה יקרה? אחרי השואה הארורה שאמרו, לא עוד שעות, לא עוד מלחמות, לא ניתן להם להגיע ולקרות. מישהו האמין? אף אחד לא. כולם היו אפתים, כולם היו בזה לא יקרה, העולם לא ייתן לזה לקרות. ורבותיי, זה קורה. זו שואה שהיא הרבה יותר ארורה מהשואה, לא עכשיו, אלא לכיוון לאן שהיא הולכת. אף אחד לא האמין שזה יקרה. וזה קורה. ועוד אני רואה אנשים פה שאומרים, שטויות, זה לא יגיע אלינו, מה זה בשם? אבל אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, מה שתראה שם, יגיע ברגע גם לכאן. וזה יכול לקרות בשנייה אחת, בהתערבות אחת, בטעות אחת של איזה מילה לא במקום. אתה לא מתעסק פה עם בנט. זה לא ביבינוקיו. זה לא ירובעם בן נבט, בן בנט נבט. זה לא ליברמן שאני אמחוק את עזה ב-48 שעות. דה, נית. היום זה ערבים דה, בדואים דה. תורה נית, יהודים נית. עם אח שימך. מישהו האמין שזה יקרה? אף אחד לא האמין. אני צועק בשיעורים האחרונים. זה יכול לקרות בשנייה אחת כאן. זה יכול להיות עוד רגע אחד בין סין לטיואן. זה יכול לקרות בשנייה של לבנון ואיראן. ברגע! ומי הספיק לחזור בתשובה? כי אחד הדברים שמשיח צדקנו לא יקבל, זה את מי שלא הספיק לחזור. יש לנו הזדמנות. בלי קשר להיוושע ולהינצל, לחיות חיים בצל האל, שזה החיים הכי יפים בעולם. שזה סוף סוף אתה הולך זועק לו, אבא תודה, ספסיבה, תודה. במקום לצעוק לו, שהכל הפך להיות היום ונורא. כמו שאומר ספר מלאכי, פרק ג', חף ג', פסוק חף ג', הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. זה יום גדול. אבל זה אבוי ונורא. אתם עדיין חיים, נושמים, מהלכים, מתהלכים, כותבים, מדברים. יש לכם הזדמנות, יהודים יקרים, יש לכם הזדמנות לעשות תשובה, לחזור לקדוש ברוך הוא, לקבל עליכם עול מלכות שמיים. כי בסוף, הסוף הזה יהיה ברגע. כל מי שרקד, כל מי ששמח, כל מי שחטא, כל מי שהחטיא, כל מי ששיבש, כל מי שעשה רע, כל מי שהרס את היהדות, כל מי שנגע בחלקת אלוקים קדושה, כל אלה רקדו, אבל ברגע אחד הם יזרקו. אתם יודעים,
נשים לוקחות נפה להכין לנו לחם לשבת. מתחת הנפה יש קערה. הקערה עומדת פתוחה ומחכה לקלוט את הטהור, את הנקי. לוקחת אישה את הנפה ומתחילה לעשות אותה ככה, ככה. אני אראה לכם את זה ככה לרגע אחד, ממחיש לכם את זה, כן. אתם רואים, יש פה נגיד קמח, והאישה לוקחת את הקמח ועושה ככה. זה נראה כאילו אני עושה, אבל לא. מה היא עושה עכשיו? איזה תנועה? מנפה. נכון? אבל מה התנועה של זה? ניור. נכון? כמו שאתה אמרת. עכשיו תגיד לי, הנפה, התחתית שלה, היא מרשת. בינתיים נופלים? מה נופל? אני מנער, אני מנער. אתם רואים את זה נופל? ומה נשאר למעלה? כל המה? טוב. מה קורה למעלה? זהו, אין יותר קמח. נגמר הקמח. מה קורה למעלה? כל הגדולים, כל הליצנים, כל המלוכלכים, כולם רוקדים. בום, בום, בום. מועה בית, בית, בום. וי כחול, חול, חול. בום, בום. סלחתי לך, סלחתי לך. בום, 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 בום. רוקדים, עפים, סטלות. סמים. בן. אבסורדי. ואז הקדוש ברוך הוא עושה עוד ניעור. עוד ניעור. ובסוף הם יותר עפים. ממקום למקום, מקצה לקצה, מהודו לתאילנד, תל אביב, לרון חולדה, לכלב, למי לא. ואז הקדוש ברוך הוא מסתכל, אומר, זהו. כולם נפלו. איפה הפח? לסבידניה. שעה הקדוש ברוך הוא מנפה. 6,000 שנה אני מנפה, אומר השם. כל מי שרקד עליי, צחק עליי, הלך נגדי. החטיא את הרבים, הסתלבט, צחק על אלה שנפלו. היה עושה ומה לא. אומר, אני בשנייה. מעיף אותם לפח. אבל את אלה פה, שהיו טהורים, אלה שנשארו נקיים, אלה הטהורים הנקיים, אין פסולת. נכון, הם נפלו. נכון, הם קיבלו מכות, ירדו. אבל מהם אני עושה את החלה לשבת. הם יהיו באלף השביעי. איתם אני הולך להביא. איתם אני הולך להיות. 1,000 שנות חיים. 1,000 שנים של עולם הבא. זה פה. אלה שרקדו זעקו? אולי זעקו, אלה שלמטה זעקו? ממעמקים קראו להשם. אבל הם קראו להשם מלמטה, אני רוצה אותך אבא. למרות שאני רוצה אותך, למרות שאני רוצה אותך, ואני רוצה אותך, ולמרות שנפלתי, לפחות האור. יבוא רגע, כל אלה שנפלו איתי הטהורים, מאיתנו יעשו חלה לשבת. והשבת נחשבת כנגד איזה 1,000? 1,000 שביעי. כולם זועקים, רבי אופיר אוף שלי, רבי נתן אוף שלי, נתן המזמין היקר, כולם זועקים. כולם צועקים. השאלה על מה אתה צועק, למי אתה צועק, מתי אתה צועק, כי מאיפה? ממעמקים כולם צועקים. זה הזמן לצעוק לקדוש ברוך הוא. זה הזמן להגיד לאבונותינו, די. לחולניות שלנו, החילוניות שלנו, די. לעבירות שלנו, די. אומר הקדוש ברוך הוא, איך תעשו את זה? בואו אליי. שובו אליי ואשוב אליכם.
שובו בנים שובבים. אני ארפא אתכם. אבל בואו אליי. בתי חולים מפוצצים בחולים. בתי עלמין מפוצצים במתים. כבישים מפוצצים בפקקים ותאונות דרכים. עולם שלם מפוצץ בחולי נפש ואנשים שבולעים כדורים. ועדיין יש אנשים לצערי שמרקדים, שרים, מחטיאים, שורפים כל חלקת אלוקים. ואומר הקדוש ברוך הוא, ביום שתראו שהכל בוער והכל מתחמם, זאת תהיה עוד הזדמנות אחת לתת לכם, לקרוא לי ממעקים. ואני אענה, ואני אשמע, ואני אציל, ואני אושיע. אם אתה חושב שאתה תמחור את חבר שלך ואתה תנצל, אתה טועה. אם אתה חושב שאתה תעשה עבר הודעה לחבר שלך, ותשפיל, ותבזה, ותמחור, ותלשין, ותנצל, אתה טועה. אם אתה חושב שאתה תקליט אנשים ותפיץ הקלטות שלהם ותבייש אותם, אתה טועה. אם תלך תלכלך על אנשים כי אתה מקנה בהם, אתה טועה. אם תלך תעשה פוסטים על בתי עסק, כי הגיע לך שווארמה קצת קרה, אתה טועה. אם תלך ותגיד שבפיצה שכחו לשים לך את החליפיניו, ואתה אוהב רק חריף, ועל זה יהיה לו חריף כל החיים, ואתה תשרוף אותו, כי הוא לא דאג לשרוף לך את הפיצה, ואתה תסגור לו את הפיצה, וארבע אנשים ילכו הביתה, והבעל הבית עם שישה ילדים לא ילך לפרנס את הילדים. ואם פגעת בעשרה במכה אחת בפוסט מלוכלך של מתונף כמוך, ואתה חושב שישתקו לך, אתה טועה. ואם אתה חושב שלכלך על אחרים ולבזות אותם, ולהשפיל אותם, ולהמציא עליהם, ולהכפיש אותם, וזה ישתק לך, וזה ישתוק לך השם, אתה טועה. כולם טועים. כי מידה כנגד מידה עובד הקדוש ברוך הוא. מידה שלא מחק אותה מתורתו, והתשאר עד עולם, ובעיקר בעיקר אומר המדרש, ישתמש בה השם בחתימה שלו, בסוף לבוא. יפעל מידה כנגד מידה. אני מרחם על העם האוקראיני. קשה לראות אנשים על הרצפה, שכובים מתים. אבל אוקראינה טפחה בין 1.5 מיליון ל-3 מיליון יהודים היא טפחה בהם. אני מרחם. לי לא פשוט לראות. ואני יודע שהקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה עושה עם כל הבריות. במיוחד בסוף. איך כותב המהרש"ל הגמרא ביבמות? אומר, וכל מי שנכנס לחנווני אינו משלם על מוצר זה בנפרד ועל מוצר זה בנפרד. אומר, אלא קונה את כל אשר אצל החנווני. וכשמגיע לקופה, על כל דבר ודבר משלם כמו שזה נקבע. חלב 4 שקל, חלב 6 שקל, חיטה 10 שקל. הוא לא משלם על זה במדף של החיטה, שם 10. לא, הוא אוסף, הוא אוסף, הוא אוסף. בא לקופה ומשלם. מתי הוא משלם? בסוף. אתה לקחת? אתה תחזיר. לא החזרת, אתה תחזור להחזיר. זו הזדמנות שלנו להחזיר טובה לקדוש ברוך הוא. ואיך מחזירים טובה? על ידי לימוד התורה ועשיית חסד. ואני אחזור על זה כל השיעורים שלי. כי לצערי אנחנו היום אוהבים תורה, מנשקים תורה, מטורפים על התורה, מוכנים למות עליה. אבל לצער השם, אנחנו לא מוכנים לחיות אותה. לא מוכנים לחיות איתה. כך כל יהודי אוכל חזיר, יושב אוכל שרימסים, נוסע בשבת, והוא יהודי, לא ערב רב. תגיד לו, אחי, צא רגע מאוטו. תשאיר אותו מונע. כך, לא צריך ספר תורה. קח את כוונת הלב. זה לשליחי ציבור. קח את הספר הקדוש הזה. אה? אה, השתבח שמולד. זה אבא ואמא. קח את הסידור,
נפשי בנפשך אם אתה לא יודע. קח את הסידור, שרוף את זה בפח. שרוף אותו! מי פה מחלל שבת? אל תתביישו, למרות שזה בושה וחרפה. אבל לצורך העניין, מי פה מחלל שבת? ירים את היד. תשאירו את היד למעלה, בבקשה. אל תורידו רגע. מחלל שבת, ירים את היד רגע, אל תורידו את היד. אני רק רוצה לראות ידיים. אתה מוריד את היד, אתה מחלל שבת. עכשיו אתה תוריד את היד רק, אל תוריד. רק אם אתה מוכן לשרוף את הספר הזה, אתה מוכן, תוריד את היד. אתה לא מוכן. אתה לא מוכן. לא מוכן. טוב, תוריד את היד. נוסעים בשבת, שורפים את התורה, אבל לא מוכנים לשרוף אותה באמת. אחד, שנייה. אני לא יודע כמה מכם חטאו, במה חטאו, ואולי לא חטאתם, אולי אני סתם חס שלום. אני לא... בעמך כולם צדיקים. אבל אתם יודעים כמה יהודים בשואה הלכו עם גויות, התבוללו. ויום אחד נכנסו אליהם לבתים. גרמנים, שמו את הרובה כאן. אתה הולך עם האחיינית שלי, הגויה! אתה רוצה להמשיך ללכת איתה? תתנצר. שים צלב. אתה מוכן? הנה אתם פה יושבים, לא יודע כמה עבירות אם עשיתם ואם אתם לא עושים. אני מוכן להישבע לכם. כל עבירה שתעשו בעולם, כל עבירה. לשים צלב תליון עם שרשרת, שאתם לא יודעים, בהלכה, איסור, לא איסור, מותר, למה מותר, אסור. עבודה זרה, לא עבודה זרה, האם זה כן, לא, לא ניכנס כרגע, זה לא שיעור הלכה. אבל אני מוכן להגיד לכם, להישבע לכם, ששרשרת עם תליון של צלב, וישו הכלב, כמו הקראטה קיד, בלי הרגל למעלה, אני מוכן להישבע לכם, שאתם מוכנים למות, לא לשים את השרשרת הזו. אם טעיתי, תרימו יד. כאילו אם אני טועס, אתם מרים יד, סימן שאתם אומרים שוואלה הרב, מוכן לחיות עם צלב, רק לחיות. הנה אני אומר לך, אתה רוצה שר יהודי? כדור בראש. או שאתה חי כמו גוי. כדור בראש? זה מה שאומר השם. למות למעני, הם מוכנים. להישרף למעני, הם גם רוצים. אבל לחיות יהודי, הם לא רוצים. נכון או לא? קושקוש. אני רואה לאט לאט המקום מתמלא, אני אמשיך עוד טיפה, אם הייתי יודע הייתי מגיע רק בשמונה וחצי, לא היה פה מקום שאתה עבר שבוע לאט. באתי להגיד רחובות, כי אני רואה את נתן, אני רואה רחובות. רמלה! אנחנו בדור של ממעמקים קראתיך השם. כולם צועקים, כולם זועקים, כולם רוצים את השם יתברך, רק השאלה מאיזה מקום אתה רוצה. מהמקום של אבא תזכה אותי לזכות הרבים. אבא תזכה אותי להיות מזכה הרבים. אבא תקרב אותי אליך להיות טהור וקדוש. אבא תחדש אותי, תקרב אותי. אבא סובב לי את המוח, תמתם אותי להיות מטומטם אבל איתך. יש כאלה שעכשיו צועקים כמעט כולם. אבא תציל אותי, אבא אני לא יכול, אבא אני חייב, אבא לקחתי רנטות. אבא אני מכור לקרק, אבא אני מכור לסם, אבא אני מכור לזאת, אבא... יש לי בחור, חברה שלו בגדה בו פעמיים בשבוע. הוא אומר לי, הרב, אני לא יכול בלעדי, אני מאבא, שתבין, אם לא היי, אני מת. תגידי, תמות עדיף לך באמא. לא, הרב, שמע, אני לא יכול בלעדי, אני מחלה, הייתי שתנה. תגידי, אתה דפוק? זאת היא צריכה לעבור במעבר חצייה שיש לה אדום ולמסעית יש שרוק על 160. על מה אתה מדבר? ואני מוקלט. ולא להוריד בעריכה. מה יש לך? קושקוש! והוא עומד לך בוכה, די, אל תגיד את זה, הרב! אז מה, תגיד לי, בן כמה אתה? אומר לי, 30! אז מה, נשבע לך, הבא שלי בתשע הייתה מבינה אחרי פעם אחת שזה טעות. על מה אתה מדבר? לך תזעק להשם אבא, תן לי להיות חב"ד, חוכמה, בינה, דעת. אתה זורק לי אחרי שתי הבגידות שלה? אבא, תחזיר לי אותה, אתה לא מטומטם? הסבתא פה חולה, הנכד ארגן שיעור תורה, חכם!
למה אומרת התורה? ארבע משנים גזר דינו של האדם. שינוי מעשה, זעקה, שינוי מעשה זה תשובה. זעקה שהיא תפילה. שינוי השם, מה זה שינוי השם? לא קוראים לך עכשיו יאיר, אתה מוסיף מאיר. לא, שינוי השם זה עד עכשיו היית איציק הובלות. עכשיו יודעים זה רבי יצחק. הוא עכשיו מוביל לחסדים. תשנה את השם שלך. מה זה שם? טוב, שם משמן טוב. דרשנו את זה ברחובות. ויום המוות מיום היוולדו. מה זה טוב? שם משמן טוב. מה זה שם? שם אומרת הגמרא. לא נקרא השם בקהלת שם, אלא על ידי מעשיו הטובים של אותו אדם. שמעשיו הטובים הם שמו של האדם. פשיטה. זאת אומרת, מה זה שם? שם זה המעשים. וואלה, אבא שלך יש לו שם טוב. למה זה יש לו שם טוב? מה, הביא ארבע גולים בשבת? אבא שלך שם טוב. מה זה שם טוב? אבא שלך מילה זה מילה. אבא שלך הבטיח, אבא שלך מקיים. זה מעשה טוב. אומרת הגמרא, מילה והבטחה כשבועה. מסכת נדרים. כל המפר שבועה, כל המפר נדר, כל הנודר נדר אפילו מקיים אותו. חס ושלום, אתם לא רוצים לדעת לאן מגיעים. אז תשנה את השם שלך. מיאקי הסטלן, תהיה יעקב המתוק. שנה את המעשה שלך. זעקה וצדקה. נכון, יש גם את החמישי. החמישי מוסיפה, הגמרא אומרת, משנה מקום. ויש שיוסיף, הוא משנה מקום, משנה מזל. הכוונה משנה מקום, יש שם חידוש בגמרא, אין יעקב מביא, מה זה משנה מקום? משנה מקום, יש מאן דאמר, מה זה משנה מקום? פשיטא הגמרא משנה מקום, גר ברמלה, עובר לרחובות. זהו, זה משנה מקום. אומרת הגמרא, לא, משנה מקום, משנה מקום שהיה רגיל בו, ומעשיו שם הביאו אותו למקום שהביאו אותו, והגזר דין שנגזר עליו בעקבות המקום שהיה שם, זאת אומרת, עכשיו אישה הולכת לבר עם דיסקוטקים, ואומרת לך, הרב, אני לא מוצא את עצמי, איך תמציא, את פגרת, אתה יודע. אומרת לך עכשיו הרב, הייתי השם מדי, אני, רפאל וחן גרינברג, ישבנו לפני חודשיים, ישבנו בשכונת התקווה. נכנסו שתי בחורות, כאילו באו אליי, כאילו הם היו בחנות, והם באו אליי, יואר, עכשיו, אחת שמה לעצמה ככה סדין, והשנייה שמה לעצמה שמיכה בככה בזה, והם נכנסו, אחת עמדה ככה ואחת עמדה ככה, כאילו, לך, כאילו, זה אתה לא צריך לחשוב, אתה לא צריך אפילו לה, כאילו אתה מבין מה הולך שם, כאילו אין שם כלום, כאילו הוא יצא, כאילו שתבר שם מולה, אבל צדיקו את עם ישראל. ואז היא התקרבה כזה, ואני כזה, ואני סובל מריחות. ואני מת מריחות. אני בן אדם לידי שהוא לא מריח טוב, זה כאילו, התגדל והתקדש מרבה. ועכשיו שיהיו בריאות עד 120. נכון תחנת הדלק? שאתה מוציא את הפייה? מה יש ריח? של בנזין, נכון? שתיתי, לא שתיתי, השמדי בחיים לא שתיתי וודקה רדבול. היא הייתה מריחה וודקה רדבול. אבל מה זה וודקה רדבול? יצא לה עדים של גרגוס מהפה. והרדבול עם כנפיים אומר, אני פה להחזיק אותה. באמא. וסעת לה חרפה ואומרת לי, לא יודע כמה נראית 30 ו-40. הרב, תברך אותי. למה לברך אותך? שסוף סוף הוא יגיע. אמרתי, גם אני מחכה לו. אמרה לי, למי? אמרתי, למשיח. לא, אין לי בעיה שמשיח יגיע, רק שיגיע לי בעל לפני. אמרתי לה, איפה את חפשת אותו? תגידי לי. איפה שאני לא הולכת, אני לא מוצאת שם מישהו נורמלי. אמרתי לה, לאיפה את הולכת? אז היא אמרה לי, לא הבנתי. אמרתי לה, כפרה, איך תביני? איפה את הולכת להביא אותו? איפה תמצאי אותו? במקומות שאת תמצאת אולי תביא מקסימום את איציק השואל ואת קובי האנס ואת מיקי הננס. על מה את מדברת באמא שלך? את ערומה. נראה לך עכשיו יעקב אבינו צדיק יגיד לך וואו ממש נפשי בנפשך. לא יבוא לך לבר שאת גמורה יגיד לך הרי אני מציע לך צ'ייסר לשם שמיים, למען שמו באהבה. מה את מטומטמת? הם כולם שם אחים. כולם באים להגיד לך, אני אח שלך. אני פה להיות אחיך. אני כמו אח. אחרי 10 דקות הוא אומר לאחים, אחים, שוכחים.
על זה אומרת הגמרא, משנה מקום, משנה מזל, תשנה את המקום. רוצה למצוא מישהו טוב, תבואי לבית המדרש, תבואי לסמינר, תבואי למדרשייה, תבואי לשיעור תורה, תבואי לבית תפילה, שאם תצאי משם, לפחות תצאי שם ממישהו נורמלי, ואת תהיי בכלל נורמלית, כי אם איך שאת נראית היום, את פסיכופתית. שתדע לך, אני לא יודע כמה אתה מבין את הנעוף שלי המתוק, אבל הבאת פה אנשים למשנה מקום. לא יודע מאיפה הם באו, שינית להם את המקום. הבאת להם פה את מצוות הצדקה. תשאל אותי מה איזה צדקה עשיתי. אומר המאירי שהצדקה הגדולה ביותר זה לעשות את המילה צדקה. וצדקה, מה היא? כתוב צדקה תציל ממוות, שם באותה גמרא, כן? ואיזו צדקה היא הצדקה הגדולה ביותר? מצדיקי הרבים. מה זה מצדיקי הרבים? קח את הצדקה, איזה אותיות זאת? צדק? מה זה הצדקה הגדולה ביותר? צדק השם. מה זה צדק השם? להראות לכולם כמה השם צודק בתורתו. כמה התורה היא אמת. כמה השם בסוף מוכיח לכולם. היית נגד? אתה תראה את שזה שלהם. היית בעד? יזכרו. כמה יש פה, תראו את ה... כמה יש פה אנשים קוראים להם? יא אברהם, יעקב, נכון? מיכאל, נכון? יצחק, נכון? אפילו המוסלמים, אברהים, הגויים, ג'ייקוב, נכון? אבל תראה אצל היהודים, ראית פעם מישהו בשם נבט? חוץ מבנט? ראית פעם מישהו בשם תומי? חוץ מלפיד? נפלתי עליהם היום, יש דבר שם עולם. באמת, קהל קדוש, אם מישהו נפגע מה שאמרתי, מקווה שפגעתי בבול. לא משנה. אז אתה עשת פה צדק, אתה נתת אנשים להבין מה הצדק של השם, שזו צדקה, שהרי אתה הבאת פה צדקה לארגון היום, כדי שנהיה פה היום. אתה רוצה לשאול אותי מה עם השלוש שאמרתי? זעקה. מה זעקה? אתה יודע כמה בזכותך היום פה ילכו אחרי השיעור הזה ויזעקו להשם? אולי אחד. יש פה אחד כזה שקיבל עצמו ללכת לדבר עם השם, להגיד לאבא, תחזיר אותי בתשובה? הנה כפר עליך, קיבלת את הבחור שכזה, זה בשבילך, אז יש לו, הנה גם הוא, גם הוא, הנה יש כמו מחלה פה, ישתבח שמולד. עוד מעט כולם רדיים. הנה גם אני מרים, אתם לצעוק לקדוש ברוך הוא אחרי השיעור הזה. אז זעקה גם, תשובה, שינוי מעשה. תגיד, אתה צדיק, כפר עליך, אתה אהבת את הקטע עם העירייה והגוי, ואז ישתבח שהם קלעתי אותך. אחרי השיעור הזה, מעשיך קצת השתנו? כן? של נתן, של סבתא של נתן, לרפואתה. והדבר הראשון שאמרנו, אמרנו זעקה, תשובה, שינוי השם, שינוי השם זה האחרון שלא דענו בזה, שינוי השם. אני לא יודע איך הוא יכל להיות בחיים, לאיך הוא יכל לצאת. היום שאתה רואה את מישהו, אז נגיד הוא נותן בריבית זמן, אומרים, דוד רנטה. לא יודע מה הוא יכל לצאת. בני סלע. אחרי השיעור הזה, השם שלו יהיה טוב בעולם. הוא ישנה את השם שלו. לא את השם שלו ממה שקוראים לו, את מהות שמו. ואיך עשתה את זה? שיעור תורה. לכן כשאדם חולה, ישם אומרים, תעשה שיעור תורה. למה? כי בשיעור תורה יש את הארבעה פלוס החמישה, שכל החמישה משנים גזר דינו של האדם. אז אם סבתא שלך נגזר לחיות עד מחר, אחרי השיעור הזה יוסיפו לה חיים. יוסיפו לה שעות, ימים, חודשים ושנים. הכל השם יתברך. בזכות מה? בזכות חמישה שינויים שעשית. ואחד העיקרים שבהם דווקא התמקדתי בשיעור, זה לזעוק לקדוש ברוך הוא. ממעמקים, קראתיך השם. ממעמקים, קראתיך השם. קראתיך, אבא, אני קורא לך. תענה לי. אומר הקדוש ברוך הוא, בסוף הדורות אני אענה לכם. בסוף הדורות אני אתאר אתכם. אבל תבואו אליי, שובו אליי. שוב עליכם. צעקו אליי. קראו לי, טרם יקראו, טרם אתם תקראו לי, ואני אענה לכם, אני אענה לכם, לכו תקראו לו, תשנו את החיים, גם עם החיים, גם עם גוגו מגוג מתעכבת, מחכה לנו עוד טיפה,
גם אם פוטין לא נראה לי, יעשה מעשה בנט. יתקפל. זה לא ייגמר טוב. כי איך אומרת הגמרא, סוף הדורות, על מה דשקרה, העולם השקר הזה, ירצה להראות שכוחו וגבורתו בידו, שנאמר, כוחי ועוצם ידי עשה את החיל הזה. אנשים ירצו להראות שהם חזקים. פוטין רוצה להראות אני חזק, ביידן הפדופיל עדיין לא התעורר, גם בנאום הוא יושן שהוא מדבר, אבל לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט, ואנחנו כבר שם. קהל קדוש, רמלה. איזה כיף לראות אתכם ככה, השתבח שמו לעד. אני, וואלה, השתבח שמו לעד. תראו איזה קהל מתוק אתם, כולכם חויכים, כולכם גמורים מהחיים, יאללה. איך אני, איך אני יודע שאדם אוהב את השיעור? הוא מחייך, הוא עושה לחבר שלו, וואלה, אין, הוא אומר את האמת. אין, הוא צודק, ואז יוצא מהשיעור, הוא מגלגל פייסל. ואז הוא רואה אותי, מה הוא אומר לי? אה, רבנו, לא, רבנו, בימה זה האחרון. רמלה, אני אוהב אתכם, תמיד אהבתי, זה לא, זה פשיטה, רמלה זה עיר הפשע והרשע, השתבח שמו לעד. אחלה רמלה, רמלה, קהל קדוש, נהניתי מכל רגע. מקווה שהתחזקנו בתקופה הזו של המלחמה שכבר, אי אפשר להגיד עליה בפתח, כי כבר אנחנו בפנים, אנחנו כבר עברנו את הכניסה ואת הפתח, אנחנו בפנים, לדעתי אנחנו עוד לא בפנים כל כך, אבל שנהיה בפנים, כל כך בפנים, אני מקווה שאנחנו נהיה אחרי שזעקנו לאלוקים, ביקשנו רחמים, ביקשנו תשובה, ביקשנו ועשינו ושינינו מעשים, זעקנו, צדקה, זיכינו את הרבים, עזרנו לאחרים, תמכנו, לא הלבנו, לא השפלנו, כמו שאומרת התורה הקדושה, ככה מביא החפץ חיים. ומה לאדם אשר שומר פיו מאכילתו? אומר כל הכבוד החפץ חיים, שאתה שומר על מה שאתה אוכל. רק בדץ! מה, אם לא תעודה של בדץ? אני הולך לבגץ, מלשין. לא משנה. אומר החפץ חיים, מה אשריך שאתה מכניס לפה אתה בודק? אומר, ואוי לך, שמה שאתה מוציא מלשונך אינך בודק. לא, לא, אני חזיר, אני אמא, אתה לא רואה כיפה? תאכל חזיר, טעים. אתה לא רואה שאני דתי? כיפה 8, מידה 8, אתה לא רואה? זה לא חש 2, עם דבק סופר 7. זה כיפה 8, זה רוב הראש. להלכה, בשולחן ערוך, רוב הראש שם. אתה לא רואה? רואה. אז איך אתה מציע לי חזיר? הוא אומר, גם בשולחן ערוך, גם בהלכות לשון הרע. כתוב שמי שמדבר לשון הרע הוא אדם שכאילו אכל 5 מנות חזיר עם רוטב טריאקי וטיפה סויה ליד. עם הירוק הזה שיש בפנים כדורים, איך זה נקרא? אדממה. ולימון סחוט עם מלח גרוס. תאכל, ממי, תאכל. תיחנק, תשען, אתה חולמת. למה? קודם כל תבדוק מה אתה מוציא. אחר כך תבדוק מה אתה מכניס. כי מה שהכנסת, יהרוס אותך. מה שהוצאת, זה יהרוס אחרים. ועדיף לך לשבת יחידי, כמו שאומר החידה הקדוש והגאון מבילנה מביאים, עדיף לך לשבת לבד. לסבול, להרביץ לעצמך, לדבר על עצמך, לתת לך מכות לעצמך, גם עדיף לך. למרות שאסור אדם שיקיע את עצמו. מאשר שתצא החוצה, תהרוס, תלכלך, תרביץ, תקה, תרמוס, תחנוק, תדרוך על אחרים. כי להחטיא עצמך, זה אתה והקדוש ברוך הוא. להחטיא אחרים ולהרוס אותם, זה כבר הקדוש ברוך הוא אומר, עד כאן. עד הילדים שלי. את זה אני לא אסבול יותר. עד פה. תקטיר תורת, עבודה זרה, אני אשתוק. תרצה להרים יד על הבן שלי? ויבש, ויבוש, אני יבש לך. היד שלך תתייבש, תיזהר. תיזהר, זה הילדים שלי. תשמרו אחד על השני. בניי, תנא דבי אליהו. דבר אחד אני מבקש לכם, אומר התנא. זה מה שאומר השם. תהיו מכבדים אחד את השני, ואוהבים אחד את השני. למה מכבדים קודם אוהבים? גם אם אוהבים קשה, לפחות תכבד. איך אמר לי אלי, ויש לי ממנו תמיד, כל שיחה זה מוסר לכל החיים. שני חברים הכי טובים שלי פגעו בפגיעה שקשה לסלוח. אבל אם נראה אותם ברחוב רונן, אני אלחץ להם את היד. ולדבר עליהם, לא יוסף. חילוני בן 60.
לפחות קצת מבין מהחיים. רמלה, תודה שהייתם. תודה שנשארתם. תודה שהתווספתם. תודה שבאתם, שמעתם. והלוואי שהתחזקתם, אני מקווה שגם אני אתחזק מהשיעור הזה. שנעשה בקדושה ובתארה ונצליח. נתן אהוב שלי, אני מודה לך על הזמנת השיעור. שכל השיעור הזה לרפואת הסבתא שלך, ווסינה בת, איך? עוד פעם? ווסינה בת חווה. הקדוש ברוך הוא ירפא אותה רפואה שלמה. השיעור הזה יהיה לרפואתה ולנפשה ולבריאותה בעולם הזה. ולנשמתה, השיעור הזה יהיה אחרי 120 שלה. או שבעזרת השם זכות השיעור הזה גם תהיה זאת שתגרום לה ותיתן לה את הזכות לראות בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לרמלה פה, או למי שצופה בנו בבית, לכל מקום בארץ, יכול להזמין ב-052-977-1033. מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב ברמלה, 050-63-222-63, את המספר הזה לשמור בזיכרון, יש לך הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם. דבר שלישי, מתנת, המזמין של הערב, נתן, הוא רצה להביא ציציות, ואני אמרתי לו, דבר גדול ציציות, חילקנו מאות אלפי ציציות 8 שנים. אני רוצה להגיד לכם משהו, נכון להיום, מי שרוצה ציצית לשים ולא להוריד, יקנה לעצמו. אבל לא כולם יודעים שיש ספר שיכול לשנות חיים. יש לי פה ספר שמשנה חיים. אני לא אגיד לכם שמות, כי אצלי בשר ודם לא משחק תפקיד. למרות שזה רק בשביל להשתמש בהם כדי להראות לכם שכמה שהם נראים לכם גדולים, גם הם קטנים וצריכים את אלוקים. אנחנו משתמשים בעלמא דשיקרא הזה בשביל שאנשים יבינו כמה זה שקר שגם הם זקוקים, ויותר מכולם בעצם, אפילו יותר מאחרים. אז אני הצעתי לו, במקום הציציות, לקחת את הספר הזה, האמא והבן, ולחלק לשבעה אנשים שאין להם, לא רק שאין להם את הספר, גם אין להם איך לקנות, ויקבלו את זה מתנה, מתנת המזמין. כי מי שיקרא את הספר הזה, מי שכבר קרא את הספר הזה. מי שקרא אותו, אני יכול להגיד לכם בוודאות מאלפים, אלפים על אלפים, עשרות, שמי ש... נכנס לספר וקרא אותו, לא יצא כמו שהוא נכנס לפניו. אחרי הספר אתה לא אותו בן אדם. בין אתה צעיר, בין אתה ילד, בין אתה תינוק, בין אתה מבוגר, בין אתה זקן. בין עורך בחייך, בין עורך כבר במותם. מי שקרא את הספר הזה, אני אומר לכם, כל יום עשרות הודעות ותודות. אנשים מזמינים כמויות לחלק לילדים, כדי שדבר אחד לא ישכחו והכי חשוב בחיים, שאבא ואמא, הורים, שווה אלוקים. אז מי שאין לו את הספר ואין לו גם איך לרכוש, ירים את היד, אני אתן לכם 7 ספרים מתנה, מתנת המזמין של הערב. רבי אופיר, זה 1 לך צדיק. והנה עוד 1, 2, 3, 4, 5, 6. זה 7 ספרים מתנת המזמין של הערב. מי שבעזרת השם ירצה לרכוש את הספר אחר כך מאילן, בעזרת השם יוכל לרכוש את הספר מאילן. ומי ש... באמת, אין לו, הנה, מתנת נתן מזמין השיעור הערב, וכל הספר הזה שאתם קוראים, כל הספר הזה הוא לרפואת הסבתא בעזרת השם. בסדר? שבעזרת השם יהיה לכם הספרים האלה לחיים טובים, לקריאה טובה ולקיום התורה במהרה. אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין ספרים בבית, דרך המספר 050-980-9-8-9. אפשר להזמין את הספרים בבית. קהל קדוש, ברוכים תהיו. כל השיעור הזה לרפואת הסבתא שלך. שתהיה רפואתה שלמה ובריאה, עם אריכות ימים ושנים, לחיים טובים ולשלום, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפרח הרבה מתורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה